מאכלים לפני הסעודה, קבלת הפנים, אוכלים כל מיני מאכלים. זה יכול להיות שאוכלים מיני מאפה, בורקס, עוגות, יכול להיות שאוכלים כל מיני בשר. היום בקבלת פנים, בחתונות, הרבה פעמים האוכל בקבלת הפנים יותר מהאוכל שיש בסעודה, אוכלים כל מיני בשרים, אוכלים גם כל מיני ירקות, מלפפונים חמוצים, ירקות חתוכים, כל מיני דברים כאלו, ואחר כך ניגשים לסעודה. השאלה היא, האם צריך לברך ברכה אחרונה אחרי שאכלנו את כל המאכלים האלו לפני הסעודה, או שלא צריך? ואם צריך, מה הדין אם שכחנו לברך? כבר אנחנו באמצע סעודה. האם אנחנו עכשיו באמצע הסעודה נברך ברכה אחרונה, או שנגיד ממילא ברכת המזון שנברך בסוף הסעודה תפתור את הדברים שאכלנו גם לפני הסעודה? זו שאלה מאוד מאוד מעשית. אז כך יש כמה חילוקים, כפי שהמשנה ברורה מביא פה בהרחבה בסימן שלמדנו אותו היום, סימן ק' ע' ו'. ונתחיל בנושא, במקרה הכי בעייתי, וזה שאדם אוכל מיני מאפה, פת הבא וכסנין, שראינו שעל אותו פת אפשר לקבוע סעודה גם, ואם אדם קובע סעודה על הפת הזאת, הרי הוא מברך ממילא מברך ברכת המזון. אז אם אדם אכל דברים כאלו לפני הסעודה, קודם כל כשאנחנו מדברים שהוא אוכל את זה לפני הסעודה, זה לא שהוא אוכל את זה על דעת לפתוח את בני מאב לקראת הסעודה. אדם אוכל את זה לפני הסעודה, כמו שאמרנו, בכל אירוע אדם אוכל, כי הוא מגיע רעב, הוא רוצה לאכול את זה תוך כדי זה שהוא מדבר עם כל האורחים והמשפחה שהוא פוגש אותם שם, אז אוכלים. וממילא האכילה הזאת היא אכילה חשובה בפני עצמה. אומר המשנה ברורה, שאם אדם אוכל את הדברים האלו לתענוג או להסביע קצת, צריך לברך עליהם ברכה אחרונה קודם סעודה. ואם לא ברך עד שברך ברכת המזון, בדיעבד ברכת המזון פותר את כל המזונות. ככה אומר, לכתחילה צריך לברך ברכה אחרונה לפני שאנחנו נוטלים ידיים על כל דברי המאפה שאכלנו. הוא מביא פה, יש אומרים, ויש אומרים דעים דעתו לאכול מיני מזונות גם בתוך הסעודה נחשבת לאכילה אחת, ויכול אף לכתחילה לסמוך על ברכת המזון שיהיה בסוף. כלומר, אם אתה אוכל את אותם דברים או דברים דומים לכך גם בתוך הסעודה, גם בתור מנה אחרונה של הסעודה, אז בעצם כשאתה אוכל בסעודה את אותם דברים, אתה ממשיך את האכילה שאכלת עכשיו, וממילא ברכת המזון פותרת. מכל מקום נראה דאבדל דעה זו יראה לכוון בעד על ברכת המזון, שתפתור את אותם דברים. ככה פוסק המשנה ברורה, על פי חיי אדם. אבל מי שיסתכל בביאור בשער הציון, באות ה', שם הוא מביא כמה קושיות על החיי אדם, ובפועל הוא כותב ככה, ולעניין דינה צריך עיון, דמהפוסקים שסוברים מסימן ר"ח לגבי דייסה, אם אכלה מחר גמר סעודתו קודם ברכת המזון, אין נפטרים מברכת המזון לכתחילה, וצריך לברך עליהם ברכה מעין שלוש מיוחדת להם, וכן קיים על הנדינה, משמע לכאורה דכל שכן שצריך לברך ברכה אחרונה על מה שאכל קודם הסעודה. יש פוסקים שאפילו על מנה אחרונה ברכת המזון לא פותרת, כי ברכת המזון פותרת רק דברים שהם באים לסעודה ולא המנה האחרונה. אז יש פוסקים גם שאומרים ככה שם, ובטח שברכת המזון לא תפתור דברים שאכלתי אותם לפני הסעודה, שלא התחייבתי עדיין מברכת המזון. אז למעשה הוא אומר, וגם אחרי האדם נדחק ליישב בזה, כלומר למעשה שער הציון, וגם ככה כתבו רוב הפוסקים האחרים, ככה כתב אגרות משה ועוד פוסקים אחרים בימינו, לא כמו שהמשנה ברורה פסק, שאם אדם אכל דברי מזונות לפני הסעודה, אפילו שהוא אוכל אותם אחר כך את אותם דברי מזונות בסעודה, הוא צריך לברך עליהם ברכה אחרונה לפני הסעודה. ורק אם הוא לא שכח ולא ברך לפני הסעודה, ועכשיו הוא בירך ברכת המזון, אז בדיעבד ברכת המזון תפתור את אותם דברים שהוא אכל גם לפני הסעודה. אבל לכתחילה אי אפשר להסתמך על ברכת המזון, גם בדברים שאני אוכל אותם בתוך הסעודה, כלומר אני אמשיך לאכול בתוך הסעודה. ככה למעשה נפסק הלכה למעשה.
אז זה לגבי דברי מאפה. מה לגבי שאר הדברים? אז המשנה ברורה מביא בחלק את זה לכמה חלקים. א', למשל, אם אדם רוצה לאכול פירות. פירות זה דברים שגם בתוך הסעודה הוא צריך לברך להם ברכה ראשונה. הוא אכל פירות לפני הסעודה, והוא ממשיך אכילת פירות גם בסעודה, ממילא ברכת המזון פותרת. אבל אם הוא לא יאכל פירות בתוך הסעודה, אז ברכת המזון לא תפתור. ואפילו אם הוא כבר נטל ידיים והוא נמצא באמצע סעודה, עליו לברך ברכה אחרונה על הפירות שהוא אכל לפני הסעודה. ברכת המזון לא תפתור פירות שאכלתי לפני הסעודה, אלא אם כן אני אוכל את אותם פירות גם בסעודה, ואז ממילא האכילה הזאת ממשיכה, ואז ברכת המזון שהיא פותרת את הפירות שאני אוכל בתוך הסעודה, תפתור גם את הפירות לפני כן. מה זה? אמרנו לפני רגע שבפת אבא גיסים זה לא, אי אפשר, כי זה לא חלק מהסעודה. כיוון שבפת אבא גיסים בתוך הסעודה אתה לא מברך. עוד מעט אנחנו נדבר, זה המקרה השני, אתה תראה. פה פירות גם בתוך הסעודה אתה מברך. ממילא אין להם קשר לסעודה, אתה מברך ברכה ראשונה. אז למה ברכת המזון מפותרת אותם? כיוון שאם אתה אוכל, אתה מברך על הפירות ברכה ראשונה, וכיוון שאכלת את זה בסעודה, אז אתה אומר שהפירות שאכלת לפני כן, בעצם זה סעודה אחת ארוכה, זה ממשיך את אכילת הפירות. וכיוון שאתה המשכת את אכלת הפירות, ברכת המזון פתרה את הפירות בסעודה, פתרה אותם גם לפני הסעודה. עכשיו, המקרה השני, זה כל מיני דברים שאדם אוכל בסעודה, שבתוך הסעודה הוא לא מברך עליהם. אדם אכל שניצל, שניצלים קטנים כאלה שנותנים לפני הסעודות, בחתונות, שניצלים, חתיכות בשר, נקניק, שאם הוא היה אוכל אותם בתוך הסעודה, הוא לא היה מברך עליהם. עכשיו הוא אכל אותם לפני הסעודה, הוא בירך עליהם. אז בכל מקרה עליו לברך ברכה אחרונה, וגם אם הוא עכשיו נמצא באמצע סעודה עליו לברך ברכה אחרונה. למה? כי זה דברים שכל מה שהוא אכל אותם קודם אין להם קשר לסעודה, כי בסעודה הוא לא ברך, הוא לא היה מברך עליהם. אז בסעודה יש להם קשר לסעודה, אבל לפני כן הם דברים שמנותקים מהסעודה, לכן ברכת המזון לא תפתור. הרבה אנשים לא מקפידים על זה. הדבר השלישי, שאם אדם אוכל כל מיני דברים, וזה קשה להגדיר את זה, קצת הוא אוכל אכילות, אכילה של דברים, רק כדי לפתוח את בני המעיים. לא יודע בדיוק מה מדברים פה היום, שאוכלים קצת ככה לגרות את הבטן לקראת הסעודה, אז כמובן לא מברכים ברכה האחרונה, כי זה חלק מהסעודה. אז למעשה, אם נסכם את הדברים שלמדנו ככה, בדברים שבתוך הסעודה אני לא צריך לברך עליהם, כל מיני ירקות, בשר, שאני אוכל אותם לפני הסעודה, אני חייב לברך ברכה אחרונה על הדברים האלו לפני נטילת ידיים. לא ברכתי, אני אברך עליהם ברכה אחרונה בתוך הסעודה. לא ברכתי בתוך הסעודה, ברכתי ברכת המזון, אני אברך ברכה אחרונה אחרי ברכת המזון. ברכת המזון לא פותרת אותם. אם אני אוכל פירות, דברים שאני צריך לברך עליהם גם בתוך הסעודה, אם אני אכלתי אותם לפני הסעודה ואני ממשיך לאכול אותם פירות גם בתוך הסעודה, לא לברך ברכה אחרונה. אבל אם אני לא ממשיך, צריך לברך ברכה אחרונה. מביאים כל מיני, אני יודע, כל מיני פירות גם לפני הסעודה. מביאים, לפעמים יש כל מיני דברי מתיקה כאלו שמביאים לפני הסעודה. צריך לברך ברכה אחרונה. לגבי מזונות, לגבי דברים של מזונות, כאן יש שתי דעות. המשנה ברורה מביא בשם חיי אדם, שאם אני מתכוון לפתור את הדברים האלה בברכת המזון, אני לא אברך, לא צריך לברך לפני הסעודה. אבל אמרנו שלכתחילה לא ככה צריך לעשות, כי לא ככה נפסק להלכה ברוב הפוסקים. צריך בכל מקרה לברך ברכה אחרונה, לפני הנטילה. עכשיו, כל זה בשאלה, באמת, האם בכלל מותר לעשות דבר הזה? האם אני יודע שאני ניגש לאכול סעודה עכשיו, אז למה אני לברך כל מיני ברכות לפני הסעודה? זה נקרא ברכה שאינה צריכה. אז בחתונה זה לא שייך. כי בחתונה אני לא ניגשת עכשיו לסעודה. אני בחתונה אוכל, ואני לא יודע מתי אני אסעד את הסעודה. מתי שבעלי השמחה יחליטו לעשות את החופה, או אם זה לא חתונה, אם זה בר מצווה, מתי שיחליטו להתחיל את הטקס. אז אני אוכל, ואני לא יודע מתי תהיה הסעודה, אז לכן זה לא נקרא ברכה שאינה צריכה. אבל במקרה שאני עכשיו ניגש לסעודה, ולפני הסעודה יש לי כל מיני דברים, אני סתם רוצה לחטוף אותם ולאכול אותם, אז זה יכול להיות מצב של ברכה שאינה צריכה, אתה ניגש לסעודה, מה אתה אוכל אותם לפני כן? יש במקרים שבשבת התירו לעשות את הדבר הזה כדי לזכות בימי הברכות בשבת, אנשים מקפידים לאכול כל מיני דברים לפני הסעודה כדי להרבות בברכות. אז יש בשבת התירו את זה. מדין
צורך להרבות, לברך עוד ברכות. אבל באופן פשוט, סתם ככה, אדם שניגש לסעודה, ואתה יודע שאתה הולך לטול ידיים עכשיו, אז מה אתה חוטף דברים לפני כן? תטול ידיים, תברך את הכל, תברך המוציא, ובמילה תפתור את הדברים האחרים. בכל מקרה, אנחנו לומדים פה דבר חשוב, שעשו לנו ככה, אדם קצת סוחב אוכל לפני הסעודה, גם סוחב כמה מהברכות. אז צריך להקפיד מאוד, גם שאנחנו אוכלים את אותם דברים, לברך לפניהם, כל דבר בדבר, לפני מה שאנחנו אוכלים אותו, לברך את הברכה הראויה לו. ראינו בעיה נוספת, שלפעמים שאנחנו אוכלים לפני הסעודה, את הדברים האלו, יכול להיות שאנחנו קובעים סעודה, ואנחנו בעצם צריכים ליטול ידיים אפילו. זה עוד דבר שדיברנו עליו כבר, שאם אדם אוכל בורקס ואוכל כל מיני דברים אחרים שמצטרפים לבורקס, אז הוא קובע סעודה, אז הוא נכנס פה לעוד בעיה ועוד ספק. ודבר נוסף, לגבי לא לשכוח, לגבי ברכה האחרונה, מתי מברכים, שאם אנחנו אוכלים את אותם דברים, כמו שדיברנו עכשיו מקודם, דברים שבעצם אנחנו אוכלים אותם בלי קשר לסעודה, צריך תמיד להקפיד לברך ברכה האחרונה. עוד נקודה אחרונה שנעיר פה, שהרבה פעמים אוכלים את אותם דברים בחדר אחד, בקבלת פנים, והסעודה היא במקום אחר. אז במקרה כזה ודאי שצריך קודם כל לברך ברכה האחרונה. וכאן עוד הערה אחרונה, בגלל שאנחנו מדברים פה על שמחות, כל הדברים שאוכלים לפני הסעודה, היום משום מה בהרבה הרבה שמחות מביאים דברים שברכתם המוציא לחלוטין. כל מיני פיתות שאופים במקום, כל מיני דברי מאפה שהם ממש ברכתם המוציא. ואז אנשים לא מקפידים לטול ידיים. ואם אדם נוטל ידיים, אז הוא לא מקפיד לברך ברכת המזון. הרי אתה אוכל את זה במקום אחד, ואחר כך אתה עושה הפסקה לחופה, ואפילו אתה עובר מקום גם. אז אם אדם כבר אוכל את זה והוא רוצה לטול ידיים, הוא רוצה לקבוע סעודה על אותם דברים, אז לפחות שיטול ידיים, ואיך המוציא, ויברך ברכת המזון באותו מקום, ילך אחר כך לחופה, יעשה את ההפסקה, ויטול עוד פעם ידיים אם הוא רוצה, ויעשה עוד פעם סעודה. אבל לא כל כך פשוט להמשיך את הסעודה במקום אחד. אפשר, זה בתנאי שאתה לא מסליח את דעתך. אתה יכול לפעמים להתחיל סעודה במקום אחד ולגמור במקום אחר, בתנאי שאין הסחת דעת. אבל אם יש הסחת דעת של הקופה והריקודים וכדומה, אז עדיף לברך ברכת המזון ולטול ידיים אחר כך ולהתחיל סעודה חדשה מחדש.